יש הרבה אנשים ששואלים הרבה שאלות. למה צריך לשמור שבת? למה צריך להניח תפילין? למה צריך לשמור נגיעה? מה הקטע של טהרת המשפחה? למה צריך לחכות 6 שעות בין בשר לחלב? מה 5.5? לא תופס? למה אסור לעשות קעקוע על הגוף? למי זה מפריע? רבותיי, אם אני אשב להסביר לאותם אנשים את התשובות לכל השאלות, זה לא יהיה נכון. אני לא יכול להסביר להם שלא שואלים למה. למה יאמרו הגויים, היינו אלוהיהם. לך תסביר לו שיהודים לא שואלים למה. אז מה צריך לעשות? צריך להסביר לו שיש לנו תורה. למי שנתן לנו את התורה, זה מלך מלכי המלכים. וכשאדם יבין מי זה מלך מלכי המלכים, אז כל השאלות יתפוגגו מעצמן. משל, למה הדבר דומה? אם עכשיו אדם היה נכנס לחדר ניתוח ואומר, למה אתה חותך אותו? אתה הורג אותו? אתה פוצע אותו? אתה מוציא לו דם? מה זה? מה הוא עושה לו? מה יגידו עליו? הוא לא נורמלי. מי הכניס אותו בכלל לכאן? איך הוא נכנס בכלל לחדר ניתוח? איך הוא עבר את השומר? אבל מה, זה לגיטימי, הוא רוצה לשאול שאלות. אין בעיה, תלמד 7 שנים רפואה, ואז תוכל לשאול את המנתח שאלות. אבל אתה עדיין בור, אתה עדיין ילד, לא בכיתה מתנשא. אתה עדיין לא יודע. למדת 5 חומשי תורה עם רש"י, את התורה למדת. אנשים שלא יודעים תורה, יש להם כל כך הרבה שאלות, התשובה נמצאת בתורה. אותו דבר רבותיי, אדם ראה מישהו רץ עם סכין ביד, מה הוא חושב? זה רוצח, יש לו סכין ביד, הוא רצח מישהו. מי אמר לך שהוא רצח? אולי הוא ראה שהיה רצח והוא לקח את הסכין להביא אותה למשטרה שישמש ככלי, כעד, כראיה. לא תמיד מה שאנחנו רואים בעיניים נכון. חוץ מזה, עם 500 גרם שכל, אנחנו לא יכולים להבין את כל העולם. וכמו שלא שייך שאדם פשוט יתפרץ לחדר ניתוח והתחיל לעלות קושיות על המנתחים, כך לא שייך שאדם פשוט, שרק עכשיו עושה את הדרך שלו בתשובה, או אדם שבכלל לא נמצא בתשובה, בכלל לא שומר תורה ומצוות, בכלל לא למד את כל התורה, או אפילו חלק מהתורה, הוא יקשה כל כך הרבה שאלות. רבותיי, השם אמת, ותורתו אמת, והיא עוברת במסורת מאב לבן, מאב לבן, מאב לבן. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים נביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת גדולה. זה מסורת שעברה מאב לבן עד הדורות שלנו. יש מיליוני הוכחות לדת, מיליוני הוכחות ליהדות. אבל רבותיי, לפני שתחפש הוכחות, צריך לבנות את היסוד. והיסוד זה אמונה. ואמונה זה לא משהו שצריך להוכיח. אם אני אגיד לך, תוכיח לי שאתה אוהב את אשתך, אתה לא צריך להוכיח, אתה מרגיש את זה. יהודי מרגיש את הקדוש ברוך הוא. יהודי מרגיש את הקדוש ברוך הוא פועל בו. מבשרי יחזה אלוה. לא צריך הוכחות. העין מוכיחה מה זה אלוקים. האף, האוזניים, השיניים, השפתיים, המבנה של האצבעות, המבנה הנפלא של הגוף, המורכבות של הגוף, המורכבות של יציאת הפסולת מהגוף. אם אדם יחקור וילמד, מה זה גוף האדם? זה לבד אמור להספיק לו להתרגש ולהבין מה זה בורא עולם. רבותיי, ירצו מלפני אבינו שבשמיים, שנזכה לקרב אחרים, לא בזה שנעלה להם על כל השאלות הפרטיות, בזה שנחדיר בהם אמונה ונסביר להם מי זה הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, כל השאלות זה תחפושת. תחפושת למה? אומר רבי נחמן, דע שהשורש לכל האהבות היא אהבת השם, וכשזו חסרה, אז מנסים להשלים אותה בכל מיני תאוות נפולות, תאוות כסף, תאוות אוכל ותאוות ניאוף. אם אדם היה בוער בו אהבת השם, הייתה בוערת בנו אהבת השם, לא היינו מחפשים לשאול כל כך הרבה שאלות. כשאדם רוצה משהו, הוא לא שואל שאלות. אדם, סליחה שאני מדבר בלשון הרחוב, אדם ידלק על מישהי, הוא לא אומר, יואו, אבל אולי לא בריאה, אבל אולי יש לה משפחה לא... הוא ישר, קודם כל, רוצה ליצור את הקשר. הוא עושה הכל כדי להגיע אליה. אותו דבר אנחנו. קודם כל נעשה הכל כדי להגיע לקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים. ואז תראו לבד איך כל השאלות מתמסמסות, כל השאלות נעלמות. כי כשאדם דבוק בתורה, והוא תואם טעם אמיתי של תורה, כל כסף וזהב לא ייחשב בעיניו למאומה, כמו שאומר האור החיים הקדוש. יהי רצון שנזכה להתאהב בהשם ויקוים בנו, וערב נא השם אלוקנו את תורתך בפינו, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו. אוהבי תורה לשמה, אוהבי שמך לשמה. נאהב את השם ונעבוד את השם מתוך שמחה, לא מתוך כפייה ולא מתוך צער, אלא מתוך הרגשה פנימית של הכרת הטוב למי שאמר והיה עולם. תודה על הצפייה.